A massa van gezicht der zelt door een gerematte Frank. כן, זה מתשעד הציל, תמול די מייזה. אבל זה היה למול קוצי בחזה, אפילו מתשעד הציל, אבל יאפשר לדעז איך וזה מלוך משגיע. הגוטה מייזה וזכור בסגיעת. רק זה בספק. אי בכל קרה. חוסגיעת וניבל עשה מייזה עליהם. סיגמן המייזה ופופצן יור צריק. בערך, פופצן, עוד הפרצן, עוד הזכצן, יור, בערך. חוב החב הנח בפריד. בוינטין פלטבוש, בורר פארק. כן, זה טוב. Sein Mama hat gewinnt zusammen mit der Gruppe von Weiber, von vorher, wo sie uns auch zusammen getroffen haben, alle Tag, auf eine halbe Show. Jeder eine hat genommen eine Heilig von Kapitel 8 Teilen und zusammen haben sie uns gesagt, ganz Teilen und mit Gedanken zusammen hat vieles. Und sie gebeten, die Mama von Achme Fried, dass öfter will ich auch rüberkommen, reden von der Kruze von der Freude, die Größkeit von Teilen. Und dann rüberkommen, sie werden etwas im Bohrenpark, etwas in der Gegend. So, und dann kam eine Kruze, ich weiß nicht, wie viel, 20 oder 30 Weiber. Und ich habe geredet, es ist Mäuse gekommen zu rennen, die eine Kruze. Also, als ich wohl da, ein Mensch nimmt auf sich eine Sache, befreit er will geholfen werden, ich schiedoch, ich schlug bei, ich sind Kinder, ich paar Nosse. Dann macht er Kabole auf sich, ich gehe jetzt da, 40 Tage, oder so. Und als ich wohl, ich will nicht geholfen gleich, sondern bin ich zerbrochen. Auf dem so ein Chazal, תפילה צריך או חיזוק, קבל אל השם, אם לא נזכב לו, חזור וקבל. לא, לא, לא ספונק מיני חזר. חגן דגרדן, קומצו צמירה, הפרוי, הביסלאל, טרפרוי. וזאת מחביל את הצייל המייס. אני כדאי כזה דגרד, אז דמי זה גוון בעיר עליין, כן זיין, אז גוון בעיר, חב אותו, וכדאי כזה גוון בעיר. זאת מה זה, יכול געת האלטר בוחרין שטיב. האלטר, פריך, וזה האלטר. אני אומר, בלי דרייס. נשתחו לי ממשל אופגיר צורל. מתגירת בין הגיוון ארד, בלי 24, 25, 26, 27, סיכום בבדי 29, 30. בפרה בז'וק מקלום פאדי. גורם נשמית נשת. כיפה זה תקלוג נשתחו לי. מצליח נשמית. אני עושה בנוח הרגע פונה לספעיר. ספעיר בוחר, ספעיר. זאת אומרת, הכל סק מס נפש. זה עוד גאיר. אז שיר השירים, ואין דגם צו שיר השירים מגיבוי את אופה גם צו מציאס ונחוס מתקלה, המן מתאווי, דרים שלו מתקלל עשו לדרמינים שלו, אותו עשה כוח, אותו עשה סגולה, אז אין אבא סדב גאולפן ואין שידוחים, אותו מזוקטר שיר השירים מסדב תזיין, אותו בפר ציקטק שיר השירים, עשה סגולה צווי נחוס. זוג צדי וייבל, אז יש לצל כאלה, נשפעיר מן, נשפעיר קינד, פקינד אין יש גזובות. וקבל גבין אבזיך, זה גאי טוב שתי, פר ציקטה, פר טוג, פר רע, לא יישא שחר, זה שגרינג. פרט אין אבסוי, גאי תערבט, הרוי גאי פרובט, זה פתאום ניצון הליכט, זה דגי מהפרוטה לצדוקה, זה תאויז כזאת גם שיר השירים, ניצרי גם ישלוף. פר ציקטה גנוחנה. זה גבין זיך, זה עושה, זה אישו יקוט. אז אם יש עבר דמי בשנים, זה גם צד גמויס וחוסן בקלף, יש לו עם המלך, יצא אותי חבר ניסוי וחוסר בקר לפייר זו. שרי בגיין רבוך, שרי בגיין צווי ואוכל גורנשט. קלם פעלי, בול משמי נשט. יש כשעת חונם, יש כשידוחים. זוגת את גבין זה יוצא ברוך המזיך. אז גאית הריבה נוח הפרוטק, זוגת את וייסט. יכביל דוחום מהחוסר. החוסר דף המקר. אפשר לפעמים לא מלוך המון, צווי מול שיר אשר, צווי מול פרצי. אין לפעד בחוסר, אין לפעד יקר. אז היא רק יפעל למחשורת. זה גאית נוח המון פרציק תק. פרציק נך, נוח ענן, שתי ציור פרטוק, צינטון הליך, גיטה פרוטה לתוקי, ומחת עושה סדף צוזי, זאת אומרת, זה גם שיר השיר עם בצח או סמי בשנו. גורו נישט ונישט. צערי ברבוך, צווי, דרי. זה גאית ממש אחר עשה לשמור. המון גאית הריב בהצעת, איזו אין כמו בריא מחשוב, אין כלל ישראל ידע מוסק, הוא חזוק, דרי מוליך החזוק. זאת אומרת, בואי נשלול אם נגיד לנוח אם מול פרציק טק, דס דוסי דס. נלץ מול פרציק טק, חזוקה, הוא נכביז על הישוב. מחת נחש מסיבר והרביור, זה גם סגי שם. זה עליין גתקופה. יאו, פרציק, אם מתנאף סוקר, פרציק, פרציק. סגן גדרית מול די פרציק טק, זרי להיגן גן עבור חצבי, פרון את גורנש גישן, ותרוגי מציע זה משיח. זה שגיב הוא מפריר לך, מרשן אפס. צריך בגלל נוח הפרוטק, צריך מכאן, זה גבור ובר עם דיזך, צגי טוב דם כיוון. זה צריך לטרוף מדימה מפונים אל.
Im Bieten, wenn sie redet mit dem Mann von dem Mädel, sagt er dem Mann von dem Mädel, ich war guck, wie der Riebste für die Welt. Ich habe ja drei Töchter bei mir in Stuhl, ich schlank ist durch. Der Bursch wird geholfen. Wenn sie regen geht, wenn sie regen gießt das. Vor drei Kedoschen zurück, die erste Tochter gewohnt hat alle, Baruch Hashem. Zahrib begai, Baruch Hashem, noch ein Chuy, nicht zwei, noch dem, die zweite Tochter sagt alle gewohnt. Und jetzt der Baruch Hashem, die dritte. Und sie hört das so, und sie wird verloren, so, boi, la boi, nishe loi, la. Ich beginne an sich, der erste Shira Shiri, in Kalam, Fadi, Igor, nicht mit mir. Der zweite Shira Shiri, in Igor, nicht mit mir. Jetzt das ich, wer weiß. Die erste 40? Wir kennen sie doch nicht geben von ihnen. Sie doch auch Kalle von ihnen. Aber wir darf warten, wir darf auch ruhig schicken die Größe. Die zweite Mal Shira Shiri, auch ruhig geschickt noch eine. Was sagt man, kämen wir sehen auf die Welt? Was sagt man, sieht man nicht? Das ist doch ein Mensch, kenne ich nicht, was ich sage, was ich sage, die Schuhe. Und was für eine Sache, sie wird getan mit ihnen.